הרב לוט, תן לו בבקשה. כן. הרב יעמוד, יעמוד. בסדר. הגעתי להגיד כמה דברים שיש כאן ציבור ששומעים ומכבדים את דברי הרב אמנון שליטה בנושא של ארגון הידברות, שאני יודע הרבה דברים בפנים. דווקא לפני, אני חושב, 8-9 שנים, רב אמנון ביקש ממני להיכנס אצל רב שטיינמן, להראות לו חומר שהוא אסף על הפעולות של הארגון הזה. עוד לפני הבחירות. ודאי. עוד לפני הבחירות, יש אנשים חושבים שאני דיברתי נגד ארגון הידרדרות בגלל הבחירות, זה לא נכון בכלל. היה שם עובד שקראו לו תמיר ברגמן, והוא העביר לי את כל החומר מבפנים של כל העבירות שהם עושים בפנים עם כל התיעוד. הוא עשה קונטרס שלם וזה חולק בהוראת הרבנים. הנה, הנה זה נמצא בידיים שלו, תראה את זה למצלמה. והוא חילק את זה לכל הרבנים שידעו בדיוק, והרב שטיינמן אמר את דעתו בעניין, יש גם הקלטות, תשמעו מה אומר הרב. אני נכנסתי עם רב אחר בשם רב ליבוביץ', ישבנו איתו כחצי שעה וסיפרנו דברים. תתקרב. הוא אמר, אני כבר יודע, אני יודע שהם לא בסדר, רק שאני לא רוצה להתחיל איתם, כי שותפים שלהם זה חסידי בלז, ברגע שאתה מתחיל עם חסידים לא גורמים איתך. כך הוא אמר לנו. זה רוצה להגיד... מי אמר את זה? רב שטיינמן עצמו אמר לנו את הדברים האלה, גם רב ליבוביץ' יכול להעיד על זה, עוד אחד... הרב זילברברג. רב של שיקון ה' בבני ברק, הוא גם שמע את זה, שאנחנו יכולים להעיד שכך הוא אמר בזמן האחרון, לפני 3 שבועות בערך, פרסמו חוברת תמונות שהם נכנסו אצל כל גדולי הדור, קיבלו ברכות, תמיכה מהם, הם עובדים על הרבנים, משקרים בשם רבנים. אני שמעתי מרב אמנון שהוא שמע מיוסי ולס, המנהל של ארגון ערכים, הוא פעם נכנס אצל רב אלישיב זצ"ל, שאל אם מותר לו לעשות איזה ערוץ טלוויזיה לצורך קירוב, והוא קיבל תשובה מרב אלישיב, אסור. אז שאל אותו, אבל הרב התיר לו הידברות, כך הם פרסמו, אני לא התרתי להם. ככה זה, שקרנים. בשבועות האחרונים גם כן היו אצל כל גדולי הדור להחתים אותם שהם תומכים בהידברות. מה, בשביל מה? כי יצא נגדם מכתבים מהבד"ץ של העדה החרדית, מכתב שיש לי את זה כאן. אפשר להראות את זה על המסך. כן, אם אני מוצא את המכתב. תכף, תשמעו, רק שנייה. אני אמצא את המכתב. זה צריך להיות כאן. פריצת כל גדר. עם כל המסמכים. הנה. אתה יכול להקריא את הקטע הזה? זה מכתב, פריצת כל גדר. רדה אחזתנו מתלונות חמורות שהגיעו אלינו כאשר ארגון הידברות המתיימר להיות ארגון של קירוב רחוקים פורץ גדרות עולם להכשיר את כלי הטלוויזיה, בלשון הרב אמנון הטלוויזיה, אשר נעשה באיסור עולם, וכן כלי הטכנולוגיה האסורים, והוא הפך קירוב רחוקים. וביותר כאב ליבנו על המכשול הנורא באביזריהו דגילוי עריות שפתחו אתר בשם 7 ברכות מנוגד לכל דרך של תורה ומסורה, ומכשילים במכשולים חמורים ונוראים אשר תצילנה אוזני השומע ואף אטמא אזנם משמוע לכל רבנים חשובים שליטה שפנו עליהם להסיר מכשול. אשר על כן מחובתנו להודיע בשבת רבים כי מן החובה והמצווה להתרחק מארגון זה וכל אשר לא,
לא לתמוך בהם ולא להפיץ את גיליונותיהם, וכן לא לקחת חלק בכינוסיהם ובכל פעילות אחרת שהם מארגנים, כדי לא להיות בין מחזקי ידיהם של עוברי עבירה ולא לסייע להם. יראי השם וחושבי שמו היודעים להבחין טוב לרע, יתנזרו מכל אשר להם ולא יאמרו קשר לכל אשר להם. והשם יתברך יראי רוח טהרה במקום להבדיל בין הטהור ובין הטמא, ולהחיש גאולה לעם בני ישראל הנדכה בגלות הגוף והנפש, עד אם משיח צדקנו הולך תמים במהרה בימינו אמן. אמן. חותמו עם החותמת של הבדץ של העדה החרדית. זה מכתב, יצא אחרי מכתב מאוד רבנים חשובים שגם כן... מי החתים אותם? הוועד התורה המחנה בירושלים. של הרב שפרנוביץ. של היסר שפרנוביץ, היום זה של הרב מאירוביץ, אבל זה הוועד התורה. והם היום טוענים שזה מזויף. הם הלכו לרבנים, כמה רבנים כבר קיבלו את המכתב בדץ כשביקשו לחתום, אמרו שהמכתב מזויף. אני כבר, אני מכיר אישית את האנשים שהחתימו את הבדץ, והייתי אצל הבדץ, והמזכיר שם אמר לי שהוא עשה את המכתב שם. אז שקרנים, עובדים על רבנים, רבנים לא יודעים למי הם חותמים, מראים את עצמם כצדיקים, אבל הם, הכל, התכלית של הארגון הזה זה לסחוט כסף מאנשים, תרומות. בפרט מנשים. נכון, נכון. עושים כל הזמן, כל הזמן, כל מיני הופעות לנשים. עכשיו הם יוצאים לאומן לנשים. יש לי כאן מודעה שעשו בפסוקות. פתח תקווה. זה המצלמה. שני זמרים חילונים. הופעה לנשים בלבד ומרצים על היצרים. נגד כל ה-25 רבנים שחתמו נגד הזמרים הפסולים. כן, כן, כן. זה מה שהיה בסוכות. בזכותנו הגיעו לא יותר מ-4,000, אם רצו שיגיעו 12,000. וזה שמחת בית השואבה. זה כאילו בית המקדש. עם קובי פרץ. בית המקדש. וכל בני ברק, פתח תקווה, אלעד, ביקשו שחרדים, חרדיות יגיעו לשם. לא חילונים. סבלנות. כן. מי צריך להביא זמרים חילונים? אפילו זמרים חרדים הם מושחתים. אבל זה ממש נורא, ומה ששמענו מנשים שהיו שם זה גם כן אי אפשר לספר. טוב, עכשיו אנחנו רק שמה מה? כבוד הרב, כל הסרטים, אתה יכול להשמיע את הקטע של הרב זילברברג רגע? כן, הוא ישמע. הרב היה עם הרב זילברברג והרב לייבוביץ' אצל הרב שטיינמן, שאמר שהארגון הזה הוא לא טוב. אין כבוד הרב, מה שלומכם? ברוך השם, מה הויו? מה הויו? היה הרבה זמן ישבו שם, 13 שעה, ומה זה? המוטו של הדברים היה שמה שהרב צודק בכל המהלך, בכל המהלך, הרב צודק, ואין ספק שהדברים והכל זה דבר מאוד לא טוב. אך הוא אומר שהיות שזה רק המערכה תעזור רק לתודעת הציבור ולא יותר מזה. אי אפשר למחוק את זה. זה מהדבר עם הקושים. אז אנחנו צריכים כדי לבטל את זה צריכים להפעיל איסור גורף, ולא כל דבר הרבנים יכולים לעשות. דבר שהם יודעים שזה לא ילך, הם לא יכולים לעשות. רק אפשר לרסן, להוריד, לעשות מזה אבוגזורת, לעשות את זה קצת יותר מבוזלים ממה שזה. אז זה בערך היו הדברים. חשבו שם כולם, אנחנו, איתן זיגמן, דומי שפירה, כולם היו שם. כן, והם התערבו? הם בעיקר שמו. בעיקר שמו. הבנתי, אבל אמרתם לו שהתוצאות ש-48% כבר שמעו? אמרנו לו, היה שם הרי גם, איך קוראים לו? לופט. כן. לופט כל הזמן אמר שמי הרב
הודעה לעניין של הזמרים, זה לא שהוא מקבל אלפי טלפונים, אלפי טלפונים, אבל פחות את הרב אמר שלא, שלגמרי מהסיבור זה דבר שכנראה לא שייך. אבל לא אמרתם לו את הנתון של גיאוקרטוגרפיה ש-48% כבר הרסו את הדיסקים והוציאו אותם מהבית. זה לא אמרנו, לא אמרנו לו את הסקר על בעלי התשובה, זה אמרנו לו. ואיך את ההתרשמות ממה שהרם מחזיק מהפעולות וכולי? ההתרשמות מאוד חיוביות, הוא דיבר על הרם מאוד חיובי. מה למשל? מאוד. מה למשל? דברים ברורים, הם לא משתמים לשתי פנים. מה למשל? הרב אמנון יצחק, מחתסך, הוא עושה הרבה, אין בזה ספק. הוא יכול להגיע לציבורי שאף אחד לא יכול להגיע, זה כל הזמן הוא אמר. לא רואה כן, רק הוא יכול, דברים שרק הוא יכול. ולכן הוא לא רוצה למנוע ממכם לדבר על הזמרים. לא רוצה, הוא אומר, אתם אומרים דברים נכונים, מה? איך אפשר להגיד לכם לא לעשות את זה? ומה עם הידברות? הידברות, אז הוא אמר, אני לא יכול לפתוח מלחמה עם זה. אבל אני יכול לדבר נגדם אם אני מבין. מצד אחד היה משפע שכן, מצד אחד הוא אמר, הוא יכול, כאילו אתם יכולים, אבל לא בשמי, לא בשמי. אני לא יודע את הצטע הזה, את החלק הזה צריכים, לא ברור לי. זה צריכים עוד פעם לדבר עם הרבה. זה גם דיברתי איתו, ליבוביץ' אומר אותו דבר, שאני יכול במקום שאני רואה לדבר, אני יכול לדבר. כן, ככה היה משהו. אני אף פעם לא השתמשתי ברב של השטיינמן, עד היום לא השתמשתי בשמו בשום דבר. איך היו פניהם של שני החבר'ה? בסדר. הם שמעו את זה. לא הזכירו. כן, אבל מה הם ירוויחו מזה שהם שמעו עכשיו? יכלו לשתות? הם רצו לדעת מה דעת הרב. כן, אבל הם השתמשו במשהו, אתה חושב, ממה שהם שמעו לרעה? הם רצו לדעת כנראה בעיקר על הידברות. כן, אז ממה שאתה מבין, הם צריכים להבין שבעצם הידברות לא בסדר. הוא אמר שהם לא בסדר. הוא אמר שהם לא בסדר. איך הוא אמר? מה הלשון? הוא אמר, אני לא יכול לחשוב שומת את זה רגע, אי אפשר. הוא אמר, לריב עם מחשיב עם זה, דבר קשה מאוד. דבר. בקיצור, לא נשאר מי שנלחם, אתה מבין, עד הסוף. נכון. הרבה, עוד דבר יש לו הרבה גורמים. כן, אני יודע. הוא מבחינתו צודק. תראה, בגיל שלו, להתחיל מלחמות, זה לא הזמן כמו שאומרים. היית בא אליו לפני 50 שנה, יכול להיות שהוא היה מרים דברים אחרת. אבל כשהם כבר מגיעים, תמיד לגיל כזה, משתדלים ככה לסדר את הדברים על הצד שעוד אפשר. אבל בסדר, טוב. הייתה שיחה טובה בכל אופן. הייתה שיחה טובה. שיחה מאוד טובה. טוב, הרב. תודה רבה לכם. להתראות הרב, טוב. מה ששמענו כרגע זה הרב זילברברג, שהוא רב בשיכון ה' בבני ברק. הוא נכנס עם הרב לופץ' שהזכיר אותו בשיחה, ועם הרב ליבוביץ' שנשמע תכף. הם שלושתם היו בעניין של הזמרים הפסולים, וגם בעניין של הידברות. הרב צידד בכל מה שאני עושה נגד הזמרים הפסולים. הוא אמר שרק קשה לנתק את הציבור מזה, אבל אתה עושה מצווה גדולה שאתה ממשיך. ולגבי הידברות הוא אמר שבגלל בלז הוא לא רוצה להיכנס לעימות איתם. חסידים, ליטאים, מתנגדים. זה היה כבר בהיסטוריה. לא רוצה להגיע למצב כזה, כי בלז לוקחים אפוטרופסות על הידברות, מסיבות כלכליות כמובן. עכשיו בוא נשמע את הרב ליבוביץ', שגם רציתי לדעת בדיוק מה היה. אני שמעתי את שלושתם בדיוק מה היה בפגישה הזאת, כדי שאני אדע ברור. כן. לא. לא. כן, הרב שומע. תראה, מה שלופט הבין, שככה, לגבי הידברות, שכל הבית למעשה שם, פרידמן וחבריו, הם בצד של הידברות, כי הבנתי שהוא דיבר אתכם בחוץ ואמר שהוא שאל את כל ראשי הארגונים של הקירוב, וכולם אומרים שזה לא הדרך לצאת נגד וכו' וכו'. אבל הוא לא עם הידברות, הוא נגד. מה? הוא אישית נגד, הוא לא... הוא לא עם הידברות הרב שטיינמן, הוא נגד. הוא סיפר לרב, סיפר, שהם כולם ביחד, דנו וכן הלאה, והם מדברים שהקירוב זה עניין, הדרך היא יותר של קירוב. תראה, קודם כל, איפה הוא נפגש עם כולם?
אין דבר כזה שהם ימצאו כולם ביחד, אין דבר כזה. מה שהם נפגשו בקשר למיניין? לא, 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 הוא דיבר עם זה בנפרד ועם זה בנפרד ועם זה בנפרד ועם כל אחד בנפרד. האיש הזה הוא לא משלנו, הוא שונא אותי, הוא לא... והנקודה הזאת זה שטויות והבלים משום שטענו את המחנות האלה. הוא דיבר, הוא דיבר משום שטענו, הוא דיבר בשבחתם. דבר נוסף סיפרתי לך ש... עשינו איתם את המפגש ביחד, ואף אחד לא רצה בסוף לעשות שום דבר. אז אנחנו הפוך, התפתלנו בפניהם ואמרנו להם בואו תעשו, ונתנו סיבליס, שפי האחראים והכל, והרב אלבז הפיל את הכל. אבל לא חשוב, לגבי שהרב לא רוצה להיכנס לעימות עם הרבי מבעל, לא צריך להיכנס לעימות, אני לא צריך להשתמש בשמו של הרב שטיינמן בשביל להגיד מה שאני רוצה, אבל שהרב לא יפקיר אותי. Okay. תן לי גיבוי, תראה במקרה שפנו אליי ואמרו לי להפסיק לדבר, okay. אז הפעילו עליי לחץ לא הוגן, למה? כי לא שמעו את הצדדים שלי בכלל, רק בגלל שאיזה מישהו מאיים שקוראים לו רבי, אז אני צריך להתקפל מהיהדות. אז אם גדולי ישראל אין להם את הכוח לעמוד מול זה ולהתווכח עם החסידים, אני אין לי בעיה, התמודדתי גם עם גור, אני לא מפחד. אני לא הולך להתמודד בשביל להתמודד, אבל אני לא מוכן לסתום את הפה במקום שאני חושב שאני עושה דבר השם. אז האמת היא שבנקודה הזאת אני אמרתי לו ש... אני, אתם אומרים עכשיו, אני אמרתי שאתם אומרים שזה כואב לכם, אתם צועקים, לכן כל הפרשיות שנכנסתם אליהן, זה פשוט מתוך כאב לב, טוב לב, שכואב, צועקים. נכון, זה האמת. ואני חושב שאין לי זכור בדבר. על המהלך שלכם, על זה שברוך השם בזכותכם יש אלפים שעוזבים, זה בסדר גמור. שצריך להטריע, זה גם בסדר. כמו שאמרתי לו, שעד שאתם באתם, אז לא היה כלום, למה יצא? אם כל המספרים של העולות וכל זה, למה יצא לא היה כלום? מעט שאתם חייתם לדבר, אז יש תעוררות חזקה. השאלה הייתה, האם באמת לכתוב או לא לכתוב? זה באמת ראיתי שהוא נבוך מזה, אתמול, הוא נבוך. עקרונית, אני חושב שכל אלה שדיברו איתו לא השפיעו עליו. הדעה השורה שלו לא הייתה מושפעת כלל וכלל מכל מיני אנשים אחרים. הוא לא מקבל את דעתם, ככה אני ראיתי אתמול מתוך השיחה. הוא לא מקבל את זה, הוא יודע שיש כאלה בעד, יש כאלה נגד, אבל הוא לא מקבל את הדעה שלהם. הוא אפילו שיבח אתכם מאוד אתמול, לכם כוח חזק ומאוד מאוד דיבר על משיב לכם. אני אגיד לך מה אפשר לעשות בזה, תקשיב. כששאלנו את הרב קליין, למה בעצם הוריד הרב ווזנר, בהתחלה זה היה סעיף, נכתב בצידו היה למעלה, בתוך חמישה סעיפים, למה הוריד את זה? אז הוא אמר שהרב ווזנר אמר שאם יעבור חצי שנה, והוא יראה שהציבור אחרי נשמע, תעלה את הסעיף למעלה. טוב, תודה. עכשיו... רק להשמיע לכם מה הייתה הדעה של הרב אליושיב ושל אחרים בנוגע אליי, למרות הלעז שמוציאים כל אלה. אז תשמיע את הרב ליבוביץ' ומדבר עם ארגנטינה. עשו לי הרצאה בארגנטינה, היו שם רבנים שהתנגדו, כי פחדו שאני אבוא יהיה אלפים, וכך היה 6,000 איש, וזה מאפיל עליהם, זה משפיל אותם כאילו שהם קטנים, הם הרבנים של הציבור, ולהם באים מאות אולי, ופתאום בא אחד ומביא אלפים, אז זה יקטין אותם, אז הם יצאו נגדי. ואז התחילו לפעול נגד המארגנים שיבטלו את האירוע, וכולי. הרב ליבוביץ' שמע שאחד מהרבנים האשכנזים שם, שהוא מחובר לרב אליאשי וכו', שגם הוא נקט את דעתו בעניין, אז הוא צלצל למארגני הרצאה להסביר להם בדיוק מי זה אמנון יצחק ומה חושבים עליו גדולי ישראל, בשביל שהוא יגיד שם שמי שרוצה לברר יוכל להרים טלפון ולברר את הדברים במקור ולא להיות ניזון משמועות. זאת השיחה, בבקשה. שלום. ראשית, אשריכם שזכיתם לדבר גדול שכזה. אין לך דבר גדול מזה להחזיר את בני אברהם, יצחק ויעקב לאביהם שבשמיים.
אני אישית, אני זכיתי להיות מקורב אצל כל גדולי ישראל, ברוך השם, שמי אברהם שלמה ליבוביץ'. בקהילה שלכם נמצא גם כן, מגיע, אני חושב, פעם בשנה וחודשיים, לא יודע אם זה בקהילה שלכם, ראש ישיבת פורת יוסף, אחד מראשי ישיבה של פורת יוסף. אתם יודעים מי אני מתכוון? הוא מדבר עם המארגן של ההרצאה, אתה הוא לא שומעים. ראש שמגיע לארגנטינה כל שנה. הרב עדס. נמצא שם בערך חודש, חודשיים. בכל אופן, אני שמעתי איש, יש הרב פרידמן ויש עוד רב אחד, אתם יודעים עוד שם של רב אחד? הרב פרידמן נמצא עכשיו. הרב פרידמן נמצא עכשיו, ויש אחד מראשי ישיבת פורת יוסף שמגיע כל שנה. הרב קופשיץ, הרב קופשיץ, הרב יוסף חיים קופשיץ. הרב יוסף חיים קופשיץ הוא מקורב גם כן מאוד, גם לרב שטיימן, גם לרב אלישי. ובזמנו היה מאוד מקורב לרב שח, זכר צדיק לברכה. אתם מכירים אותו? יש לכם? ואם הוא אומר לכם מה שאומר הרב ליושיב, זה מקובל על כל הקהילות שם? זה מקובל. גם על הרב, גם על הרב הספרדי ששמעתי שהוא גם מתנגד. וזה אם הוא אומר לו מה שהוא שמע מהרב ליושיב והרב שטיימן, זה עוזר? או שהוא צריך לשמוע מה אומר הרב עובדיה? חשוב העניין. לדבר שבקדושה תמיד יש מתנגדים, כמובן, סדרה רבה, המתנגדים מנסים להתנגד. הרב שב, זכר צדיק לברכה, היה אומר שאחד מהבעיות הגדולות שמדברים דרך הטלפון ולא מדברים פנים אל פנים. אם מדברים פנים אל פנים, היה אומר הרב שב, זכר צדיק לברכה, 90% מהמחלוקות היו נפלות. בדיוק. כשאנחנו נכנסנו, הרב שפירא, זכר צדיק לברכה שנפטר לא מזמן, אמר לי באופן אישי, אין כמו הרב אמנון יצחק בדור שלנו, אין כמו הרב אמנון יצחק בדור שלנו, מה שהוא זכה לא זכו בדור שלנו, אין כמו. הוא אמר שגם בני הישיבות וגם תלמידות בסמינר, היה טוב אם היו שומעים את דבריו. כך אמר לי הרב שפירא, זכר צדיק לברכה. הוא גם כתב מכתב על הרב אמנון, וגם הגאון הגדול, הרב חיים קניבסקי, שליט"א ייבדל לחיים טובים, חתם על המכתב. ראיתם פעם את המכתב שלהם? מכתב של הרב חיים קניבסקי עם הגאון רבי שפירא, זכר צדיק לברכה. מה הם כתבו על הרב אמנון יצחק? אחד מהשורות שכתוב שם שהוא גדול הדור. שומע מילה? שחתמו על זה שני גדולי עולם, הרב יהודה שפירא והגאון הגדול רב חיים קניבסקי שליט"א. לאחר פטירתו של הרב שפירא, ביקשני הרב אלישיב, מכיוון שהרב אמנון יצחק כל כך מפורסם, כל כך גדול, כל כך קשור, הוא היה חושב שאני צריך לבקש או מהרב קניבסקי שליט"א, או מהרב שטיינמן, או מהרב, אם אתה מכיר פה בארץ ישראל, לבקוביץ', מכיר את הרב מיכאל יהודה לבקוביץ', או שיבת פונוביץ', לצייר, או מיכאל יהודה, בדיוק כאן. שהם אחרי פטירתו של רב שפירא צריכים להמשיך ולחזק ולאמץ את ידיו של הרב אמנון יצחק. מה שעשה רב שפירא, ראוי מן הראוי שגדולי ישראל ימשיכו לתמוך בו, לתת לו את הכוח הגדול שהקדוש ברוך הוא זיכה אותו. והם
חתמו הרב אליושיב והרב שטיינמן, חתמו על המכתב של ליל מוידו ללמד. זה המפעל של הרב אמנון יצחק, שבו מבקשים מכולם ללמוד בחברותות. אברכי הכוללים מתבקשים ללמוד בחברותות עם אנשים שחוזרים מתשובה, אפילו פעם אחת בשבוע, אבל שיבואו ללמוד בחברותה, שילמדו בחברותה אפילו פעם אחת. מכתב מיוחד במינו, שחתמו על זה לפני חודשיים, הרב אליושיב ביחד עם הרב שטיינמן. אתם מכירים כזה מכתב? אתם מכירים כזה מכתב? דאגתו של הרב אליושיב הייתה שימשיכו גדולי ישראל להכיר בכוחותיו העצומים שזכה הרב אמנון יצחק, כפי שהעיד עליו הרב יהודה שפירא, שרציתי לברכה, שהיה מורו ורבו, שידבוק בו בכל רמ"ח איבריו ושס"ה גידיו. כשאני באוזניי גם שמעתי כך מהרב שפירא. ואכן הרב שטיינמן אמר לי שהוא מוכן, אף על פי שהוא טרוד מאוד, מוכן תמיד בשמחה גדולה לחזק את ידו של הרב אמנון יצחק. לכן אלה שנמצאים, ובוודאי צריך לדון אותם לקו זכות, כנראה לא שמעו או לא ידעו או לא הדיעו להם מה באמת דעתם של גדולי ישראל שליטה. מה שלי חשוב מאוד, שהדבר שהצלחת, דבר שעשית בסייעת הדשמי עצמה, ראיתי במו עיניי עכשיו את ההצלחה האדירה שזכיתם. אני מבקש ממכם, אל תרפו ידיכם, אלא הפך, חזקו ואימצו בכל כוחכם. אדם גדול הוא הרב אמנון יצחק, אדם גדול עד למאוד, שהרב שפירא והגאון הרב חיים קניבסקי כתבו עליו גדול הדור. אין הרבה אנשים שכתבו עליהם הדבר הזה. תזכו לאמץ אתכם, ואם צריך, אם יש איזושהי הפרעה מאיזשהו אדם, אני מבקש מכם שתפנו אליי, אני אדבר בעזרת השם עם הרב קופשיץ, והוא יסביר לכל האנשים שם מה באמת דעתם של גדולי ישראל. בבקשה ממכם, אל תרפו אתכם, עשיתם דבר גדול, ותמשיכו ותתחזקו בכל כוחכם. תחזקו ואימצו. תודה. תהיה בריא, רק.